הגיע הזמן שתתייחסו ברצינות לכסף שלכם. אתם עובדים קשה, חוסכים כסף, ובסוף מה? הכסף צובר ריבית אפסית בבנק? חבר'ה, אתם תקועים באותו מקום. מה בסך הכל אנחנו רוצים? שהעתיד הכלכלי שלנו, של המשפחה שלנו, יהיה בטוח. זה הזמן להתחיל להתייחס לכסף שלכם ברצינות. תקנו קרקע באפגניסטן, תאמרו על מטבעות דיגיטליים, תשאירו את הכסף שלכם בבנק שלא יעשה כלום. נו באמת, כבר שמענו על הכל. השקעות זה לא משהו שעושים לבד. 30 שנה שאנחנו כאן בתמיר פישמן מנהלים לאנשים כסף, והתוצאות מדברות בעד עצמן. הכסף נשאר אצלכם בבנק, אנחנו מנהלים אותו, והכל כמובן מתנהל בשקיפות מלאה. העצמאות הפיננסית שלכם יכולה להיות במקום אחר לגמרי. הכי פשוט, הכי חכם והכי נכון למשפחה שלכם.